אורנה יקרה, מלא מזל טוב ליום הולדת 60. אוהבת אותך מלא אושר, בריאות, הצלחה, פרנסה ושפע. ואוהבת אותך מלא מלא. אמא, רוצה לומר לך תודה בכל יום שאני סבתא מזל טוב, אני אוהב אותך מכל הלב, שיהיה לך הרבה מתנות טובות, שיהיה לך הרבה שמחה, אושר, אהבה, ממני מירים, שיהיה לך רק מזל טוב, ואוהב אותך, וכל מה שתרצה זה יתגשם, ואמן אמן, שתגדלי עד 120, שיהיה לך רק טוב בחיים שלך, ותצליחי בהכל, ותלכי בדרך של הפרחים ולא יש דרך של הרוצים. אני אוהב אותך סבתא, וחיבוק גדול. אחריי ידעת שקצת חיפפתי, זוכר את החיוך שלך, רק את תמיד היית מלאך שאהבתי, זוכר. סבתא אהובה, אוהבת אותך הרבה, מאחלת לך מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה. כל מה שתרצי יתגשם בסוף, ושלא תהיה עצובה, אף פעם שכל הזמן החיוך יהיה לך על פנים, ואוהבת אותך הרבה. אני יודע, אמא, שרק בזכותך היום אני כבר ילד גדול. אני לדודה האהובה שלי, הרבה מזל טוב ליום הולדתך ה-60. אני מאחלת לך שזאת רק מחצית הדרך שלך, בבריאות טובה, בצלילות, עם הרבה כוחות, שתמיד תהיי מאושרת, בשמחות של הילדים שלך והנכדים שלך, ושבורא עולם ייתן לך שפע, אושר, שמחה, כל טוב, פרנסה כגודל ליבך. אוהבת אותך מאוד, יום הולדת שמח. זוכר את החיוך שלך, רק את תמיד היית מלאך שאהבתי, זוכר איך רקדנו יחד, אמא את הכי טובה במעגל, לא שכחתי. מזל טוב לדודה שלי היפה והמהממת. אני מאחלת לך בריאות ואושר, אושר, שמחה, נחת, אריכות ימים, נחת, שלווה, שכל חלומותייך ומשאלותייך יתגשמו. המון נחת מהנכדים ומהילדים, שתמיד תהיי שמחה ומאושרת ותצחקי את הצחוק המתגלגל שלך. אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך שתישארי צעירה לנצח. גיל זה רק מספר. וזהו, אנחנו אוהבים אותך, ושכל החיים תחגגי, לא רק בימי הולדת. אנחנו אוהבים אותך מאוד. נשיקות. שאהבתי, זוכר איך רקדנו יחד, אמא את הכי טובה במעגל, לא שכחתי, לא ידעתי. דודה שלי הבכירה והיקרה, מזל טוב בהגיעך לחצי הדרך, בעזרת השם עד 120 שנה, בריאות, הצלחה והכל, אהבה, אוהב המון. אני יודע, אמא, שרק בזכותך היום אני כבר ילד גדול, אני שמח, אמא. אחותי היקרה, מזל טוב לרגל 60 אביבים. אאחל לך בריאות, אריכות ימים, נחת מהילדים, נחת מהנכדים, עד 120, ובעזרת השם שנה הבאה תהיי בבית שלך. אמרת לי אמא שאלוהים גדול, זוכרת שהוא הבית. מזל טוב לדודה אורנה היקרה, מאחלת לך הרבה הצלחה, בריאות, אושר, נחת, המשך זוגיות מוצלחת עם טוי, שתמיד תהיו אחת בשביל השנייה, שתמשיכו להיות מאושרות ביחד, לישון ביחד, שתמשיכו להיות נאמנות אחת לשנייה, אין כמו טוי. מאחלת לך את הכי טוב שיש, דודה שלי היפה. מזל טוב, תגיד לה גם. מה שהיא אמרה, מזל טוב. שלי, אני מאחלת לך המון מזל טוב עד 120, בריאות, אושר, הצלחה, נחת מהילדים ומהנכדים ומהכלבה החמודה שלך, שבעזרת השם יתגשמו כל משאלות ליבך, שתהיי בריאה ומאושרת, ושתהני היום מההפתעה שהכנו לך, ותהני כל החיים שלך, ובעיקר שתהיי שמחה ותחכי תמיד. אני אוהבת אותך מאוד, הדודה מדהימה.
והצלחות טובה לאמא שלי, וילדה טובה לסבתא, ואנחנו אוהבים אותך כולנו. מזל טוב אורנה, יום הולדת שמח! החייל הגיע מהצבא, אז הוא גם מאחל. אוהבת אותך. אני יודע, אמא, שרק בזכותך היום אני כבר ילד גדול, אני שמח, אמא. אמא שלי, עטרת ראשי, האישה הכי יקרה לי בכל החיים האלו. אני אאחל לך המון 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 מזל טוב, שפע של בריאות טובה, בריאות הנפש, בריאות הגוף. מאחלת לך בהצלחה בכל דבר שתפני אליו ותגיעי בו, שאלוהים תמיד ייתן לך אושר, שמחה ונחת מאיתנו, מהנכדים, מכל הסובבים אותך, שתמצאי את השלווה הפנימית שלך, את השקט הנפשי שלך, שתאהבי את עצמך כי יש בך כל כך המון. אני אוהבת אותך מעמקי נשמתי. תודה על מי שאת ומה שאת בשבילי, תודה שאת אמא שלי. תודה על הכל, תודה על כל מה שאת עושה למעני, עשית למעני, ואני יודעת שאת גם אותה עשי למעני. אני אוהבת אותך, אני מאחלת לך את כל הטוב שהיקום יכול לתת ולהציע לך. שיהיה לך המון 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 מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבת אותך, נשיקות. זוכרת שיעורי הבית ואיך בדקת אחריו, ידעת שקצת חיפפתי, זוכר את החיוך שלך. אמא שלי היקרה, מזל טוב, זקנה בת 60. הגענו עד לכאן, עוד 60 שנה מחכות לך, איתי ביחד, דיר בלק. אוהב אותך. מאחל לך שכל הברכות האמורות בתורה יחולו על ראשך בעזרת השם, בנחת, בשמחה, ברווח והצלחה בכל מעשה ידייך. וואלה, אוהב אותך. عمري ما ننساك يا ماما يا ماما عمري ما ننساك أعيش في دنيا غير بردك يا ماما عمري ما ننساك عمري ما ننساك يا ماما يا ماما عمري ما ننساك عمري ما ننساك يا ماما يا ماما. אורנה חמודה, ילדה טובה, מזל טוב, עד 100 כמו 20, תהי בריאה וחזקה, ואת כל טוב שיהיה לך, ונחת מהילדים, ותזדקני זקנה טובה, ובריאות, והצלחה, והרבה אושר ועושר, שיהיה לך בבית. ביי. אמא יקרה שלי, מאחלת לך המון המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר ונחת. אמא, את חוגגת היום 60 שנה, 60 שנים מלאות, בהם הגעת לדברים שרק את יכולה להתגאות בהם. שיהיה לך הרבה אושר ושמחה ונחת מאיתנו, נחת מהנכדים שלך, שתמיד תצליחי ותגיעי בכל דבר, כל דבר שתגיעי בו יתגשם. מאחלת לך את כל האושר שיש בעולם ואת כל הטוב שהעולם יכול להניח לרגלייך. אמא, את עמוד התווך שלנו, אוהבת אותך ושמחה על זה שאת אמא שלי. גאה במי שאת. תודה על כל העזרה שנתת לנו, כל הזמן הזה שעמדת לצידנו ותמכת בנו. אמא, בזכותך אנחנו כאן, אוהבת אותך ומאחלת לך עוד 60 שנים מלאות וארוכות, ועד 120 נחגוג ביחד. אוהבת אותך ומאחלת לך את כל האושר שבעולם. يا أختي يا أورنا عندك 60 عام الله أكبر. אני מאחלת לך שתמשיכי לצחוק 60 שנה הבאות, רק מה? אל תמשיכי לטפוח, קשה לנו עם זה. אבל אני מאחלת לך עד 120, הרבה שנים בריאות, טובות, מוצלחות. תשמעי לנו על טוי, ואת אחות חמודה, ואת מתוקה, ואני מאוד אוהבת אותך. ומה אני אגיד לך? זה עלה לי בבריאות לברך אותך. عمري ما ننساك. אני עזבתי את הקבינט הביטחוני בשביל לאחל מזל טוב לאחות שלי עד 120, שתהיה בריאה, תמשיך איתי.
אני ונשיא קטאר הגענו במיוחד לישראל לברך אותך. לאחר כל המסיבה הגדולה שתהיה לך, אנחנו נחטוף אותך עם כל המעטפות ונחזיר אותך לקטאר, שם את תתאסלמי, ובשביל לשחרר אותך המתנות יהיו יותר גדולות. אנחנו מקווים שאמא שלך עד אז תקבל את הפיצויים של אמא שלה, ואנחנו נצליח לגרוף ממנה גם את זה. ואנחנו נעמיד לאולטימטום. את הכלבה אל תביא, כי חבל אין לנו מה לעשות. אנחנו באנו לברך אותך מקטאר, יא בנתי. אבל לא באנו רק לברך. באנו לקחת אותך אחרי היום הולדת עם כל המעטפות לקטאר, יא בנתי. את לא תישארי בארץ עם כל המעטפות. יא ממא, עמרי מה